מה קורה אנשים? ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני שמוליק דה וירוס, וכמו שאתם רואים היום אנחנו בונים קלאס ל-AK-47, נראה לי הנשק הכי ידוע בתולדות Call of Duty, הוא הופיע כמעט בכל משחק של Call of Duty, אז יאללה אנשים בוא נקפוץ לבנייה של הקלאס, יס. טוב אנשים, אז זה הקלאס, זה ה-AK-47 הידוע. נתחיל, אנחנו רואים כבר במאזל שאני שם במאזל את המונוליטיק סופרסור. זה הטאצ'מנט הראשון שאני שם באזור של הברל, אני שם את ה-23.0 RPK ברל. באנדר ברל אני שם כמו תמיד את המרק פור גריפ, נותן יציבות בשליטה בריקויל, וגם אתה יכול לראות מהמותן בהיפ פייר, מדויק מאוד עם ה-AK-47. בסטוק אני שם את הסקלטון סטוק, אחלה attachment, גיליתי שבעצם זה attachment הכי טוב מכולם, למרות שאפשר לשים את הנוט סטוק, הוא עושה אותו יותר מהר ויותר מזכיר את ה-AK-47U, אבל אני נשאר עם הסקלטון סטוק. בפרק שמתי את ה-slight of hand, אלה ה-attachmentים ששמתי, בדקתי את כולם. האטאצ'מנטים האלה מתאימים במדויק לכל המודים, אם משחקים Team Deathmatch, Domination, Free for All, מודים תחרותיים, אלה האטאצ'מנטים, אטאצ'מנטים מעולים, מתאימים במדויק ל-AK-47. במאזל, עוד פעם אני חוזר, מונוליטיק סופרסור, ברל 23.0 RPK, ברל, בסטוק את הסקלטון סטוק, בפרק את הסלייט אוף הנד, להחליף מחסנית מהר, חייבים עם הנשק הזה להחליף מחסנית מהר, ובאנדר ברל את המרק פור גריפ. זה מה שקשור לאטאצ'מנטים. לגבי מה שאני שם באקדח, אקדח כרגיל ה-X16, אקדח מצוין, זה האטאצ'מנטים שלו, אני לא משנה אותם, אני מגלה שהם מאוד מאוד יעילים. אפשר לשאול אם אתם רוצים בפרק ל-slight of hand, אבל אני משאיר את זה ב-more money, שזה מוסיף לי יותר XP אם אני יורה עם ה-headshot. אוקיי, לגבי הפרקים, כמו שאתם רואים, אני בספיישליסט, עם הספיישליסט אני, יש לי את ה-quick fix, יש לי את ה-ghost, יש לי את ה-tune-up, יש לי את ה-scavenger, יש לי את ה-EOD, יש לי את ה-restock. אוקיי, אלה הספיישליסטים שאתה משתמש איתם, מאוד מאוד יעילים, הם הכי יעילים. אם אתה הורג מספיק, אחרי 10 הריגות, גם ככה אתה מקבל את כל הטאצ'מנטים שקיימים במשחק הזה. אז מאוד מאוד מעולה, אתם תראו את זה במשחק. לגבי הליטל את הסמטקס, שמתי אותו סתם עכשיו, אני כל פעם מחליף ממשחק למשחק. ובטקטיקל, כמובן, אני לא מוותר על הסטים, זה הולך מצוין עם ה-Quick Fix. אז זה הקלאס. כל מה שקשור לנשק, לפריימרי, למשני. הנה שוב האטאצ'מנטים, אם לא הספקתם לראות תעשו פאוס ותעתיקו, אני אשמח לתגובות איך האטאצ'מנטים, איך זה מסתדר לכם בנשק עם האטאצ'מנטים, איך הקלאס הזה מסתדר לכם. בכל מקרה, מי שאהב אני אשמח אם ישאיר לייק, מי שנתקל בערוץ שוב ולא היה בערוץ ולא עשה עדיין סאבסקרייב, אז שילחץ על הסאבסקרייב ועל הפעמון כדי לקבל עדכונים מיידיים כשאני מעלה תוכן חדש. אז יאללה אנשים, עכשיו אתם יכולים לראות גיימפליי, אז נתראה בסרטון הבא עם הרם 7, שזה בעצם הנשק שקיבלנו עם הסיזן 1, לדעתי האסולט רייפל הכי טוב בקטגוריה של האסולט רייפלס, אבל נחכה לסרטון הבא כדי שתראו את זה. אז יאללה אנשים, פיס. Free for all. You're on your own, soldier.
Enemy personal radar in the air. Specialist achieved. Enemy personal radar in the air.
Hard 4,